השנה אנחנו לומדים את המאמר באתי לגני תשכ"ב ותשמ"ב לפי הסדר שהרבה הניג שלומדים כל שנה פרק אחד והמאמר של באתי לגני הוא בין 20 פרקים אז פעם הראשונה למדו את הפרק הראשון בתשי"א וסיימו בתשל"ד לאחר מכן למדו עוד פעם מחזור של פרקים וסיימו בתשנון. לאחר מכן סיימו בתשעין. אנחנו בפעם הרביעית לומדים פרק י"ב. המאמר באתי לגני זה המאמר שאדמו"ר הרייץ כתב ליום הסתלקותו. באתי לגני זה פסוק בשיר השירים שהקדוש ברוך הוא אומר שהוא בא בחזרה לעולם והוא קורא לעולם בשם גן. בתחילת בריאת העולם, העולם היה גן. אחר כך שאדם הראשון חטא, אז הגן כבר לא נשאר גן כזה מתוק, כזה קדוש. כי ברגע שאדם הראשון הסתכל במקום הקליפות, כידוע שגם לפני חטא עץ הדעת היה מציאות של קליפה. אבל הקליפה הייתה מופרדת מהטוב. משל למה הדבר דומה? לאדם שנמצא בחדר נקי, ויש בחדר פח בצד, פח של זהב. הפח אומר לו שישנם דברים שהם לא יכולים להגיע לידי שימוש, והוא צריך לשים אותם בפח. ברגע שהאדם הראשון הסתכל בפח, כלומר הוא הסתכל במקום הקליפות שהיו בתחתית הגן עדן, באותו רגע התערב בו בנפש רע. כי כשאדם מסתכל במקום מסוים, חייב שיהיה חיבור בין מה שהוא מסתכל לאדם שמסתכל. אם האדם היה כמו מכונת צילום, יכל להסתכל בכל מקום, ושום דבר לא היה מזיק לו. אבל מכיוון שמתי שאדם מסתכל, זה גורם לו חיבור פנימי לדבר, כי העין רואה והלב חומד, ברגע שאדם רואה דבר מסוים, הוא מתחבר לדבר, והקשר של ראייה הוא הקשר החזק ביותר, שאדם רואה, הוא מתחבר, הוא מתקשר, הוא מתעצם עם הדברים, אז עצם הדבר שאדם הראשון הביט במקום הקליפות שהיו בתחתית הגן עדן, גרם חיבור ועירוב בין הרע לטוב אצל האדם עצמו. וזה גרם שהוא יכל לשמוע לפיתוי של הנחש בעקבות חווה. אבל אם הוא לא היה מביט במקום הקליפות, לא היה לו שייכות לחלוטין לרע, ואז הוא לא יכל לקבל שום שכנוע להתעסק עם רע, כי הוא לא היה שייך לזה. בנקודה הזאת, זה הפירוש עבודת הבירורים. מה זה עבודת הבירורים? שאדם צריך לברר, מה זה רע ומה זה טוב. וזו עבודה לא פשוטה. כי מאז חטא עץ הדעת, הרע והטוב מעורבים זה בזה. כי ברגע שהוא הסתכל ועבר עבירה, אז נכנס בו רע, ויש בו הרבה טוב. אז הטוב והרע התערבבו, ומאז אין טוב בלא רע ואין רע בלא טוב. וזה הסבר למה שהרבה אנשים שואלים, הנה, למה אתה אומר שזה כל כך גרוע? יש פה הרבה דברים חיוביים. נכון. גם ברע גמור יש דברים חיוביים. אבל השאלה, איך אני מבדיל ומפריד בין הרע לטוב, ואיך אני יודע להבחן ולומר שהדבר הזה הוא רע, למרות שיש בו איזה נקודה חיובית. זה שיש בו נקודה חיובית לא הופך אותו לדבר טוב שראוי להתעסק איתו וראוי להעלות אותו. כי אין דבר רע בעולם שאין בו טוב. בכל דבר רע יש גם טוב. כמו שבכל דבר טוב יש גם רע. ופה צריכים המון עבודת הבירורים, לא במעשה. בדבר ראשון בשכל. כמו שהזוהר הקדוש אומר, בחוכמה יתברירו. ללמוד, להבין ולדעת האם הדבר טוב או רע. וגם אם אתה מצביע על דברים טובים שבתוכו, זה עדיין לא הופך אותו לדבר טוב. למרות שיש בו דברים טובים, הוא עדיין דבר שלא צריך להשתמש בו. וגם אם הדבר הוא רע,
יכול להיות שיש פה איזה נקודה, גם אם הדבר הוא טוב, יכול להיות שיש פה איזה נקודה אגואיסטית, אנוכית, שיש פה גם דבר לא טוב. זה הערבוב בין טוב וברע. אחד הדברים שאומרים שעבודת הבירורים צריכה להתחיל מהמוח. לדעת בכלל מה זה טוב ומה זה רע. אולי יש לומר, בדרך אפשר, שאחד ההסברים למה שהרבי אמר, שנסתיימה עבודת הבירורים, כוונת הדברים לומר שהיום אדם שמואר לאור התורה ולאור החסידות ולאור השיחות של הרבי, הוא לא יכול להתבלבל לדעת מה זה טוב ומה זה רע. בחוכמה יסברירו. כל זמן שלא היה בעולם את החוכמת התורה, ולא את חוכמת פנימיות התורה, ולא את החוכמה שאיך שהתורה התגלתה מדור לדור עד הדור שלנו, אז לא היה אפשרות להבחן, לומר, זה טוב וזה לא טוב, אתה לא יודע. אבל ברגע שהחסידות הביאה את העולם לכאילו תובנות עמוקות של מלא הארץ, דעה את השם, אז היום יש כבר כלים לעניין של בחוכמה יתברירו. הבירור מתחיל מחוכמה. החלק המעשי זה החלק המוגמר. דבר ראשון, אתה צריך לברר את הדבר בחוכמה. לדעת אם הדבר הזה הוא שלך או לא שלך. פעם בכלל לא היה כלים. היה שנים והיו זמנים שאנשים חיו בכזה בלבול, שבכלל לא היה להם כלים לדעת אם זה טוב או זה רע. אמרו על דברים הכי גרועים שזה מודרניזציה. ועל דברים הכי טובים ונעימים אמרו שזה ימים אפלים, או שזה ימי הביניים. לא היה בכלל כלים לדעת ולומר על דבר, להבחן דבר נכון. איך להסתכל על דבר? ואפשר להביא על זה הרבה הרבה דוגמאות, שבזכות חוכמת התורה, ובעיקר חוכמת החסידות שהיא הפנימיות, והיא מאירה את הדברים, אז היא נותנת לנו את הכלים, שיהיה לנו כלים לברר בכלל. לברר. כל הבעיה שאנשים מתבלבלים ונוגעים בדברים, שלא תחת רשותם ולא תחת התפקיד שלהם. אתה בכלל לא יודע אם משלך, מה אתה נוגע בזה. קודם תברר אם זה טוב או רע. גם אם תברר מי אמר שזה שייך עליך, אולי זה לא שייך עליך בכלל. אז אם חסר בעניין של חוכמה, חסר בלימוד, חסר בתובנות, אין לך אפשרות לברר. אולי אתה תברר דברים ברורים, לא תכניס אבנים לפה, אבל כל הדברים הדקים, וכל הדברים המורכבים, שם אתה תתבלבל מהר. כי אם אין לך התעמקות ובהירות, כלשון הזוהר הקדוש, והיא אור דה חוכמה, אם אתה לא מואר לחלוטין, אבל להיות מואר לחלוטין זה באמת להיות מואר, שאתה כל כולך נמצא בחוכמת התורה, התורה אור, כל דבר חשיבה תורנית, חשיבה אלוקית, חשיבה חסידית, אפשר להתבלבל בקלות. על כל פנים, באתי לגני זה מתן תורה, שהקדוש ברוך הוא אומר שהוא חזר בחזרה לגן. אחר כך היו עוד פעם עניינים בלתי רצויים, וסליקו את השכינה, ואנחנו עכשיו באמצע ובסיום העבודה להמשיך ולהוריד את השכינה כאן למטה לעולם. כל מצווה, כל מעשה טוב, דיבור ומחשבה, אנחנו ממשיכים את הקדוש ברוך הוא כאן לעולם. בפרק י"ב של השנה, מבאר הרי בהרייץ, שבסיום הגלות, שעם ישראל עומדים לפני ההכרעה, שהעולם יהיה מבורר ומתוקן, אז הם נמצאים במלחמה. עם מי הם צריכים להילחם? עם העלם של העולם. עם זה צריך להילחם. העולם מעלים. העולם מעלים, אתה לא רואה אור אלוקי, אתה לא יוצא לרחוב, אתה שומע מדברים, אז מה הרבי אמר בשיחה האחרונה? ומה התורה אומרת בפרשת השבוע? ואיך זה מואר לאור דברי התורה? אתה שומע שאנשים מדברים על נושאים אחרים לגמרי. ו-99% מהעולם מדבר על נושאים אחרים לגמרי. ואתה צריך להעיר את העולם, שכל העולם ידבר על דבר אחד. על מה? איך לזכך ולרומם ולהגביע את העולם, שהעולם יחזור להיות גן. זאת אומרת, בעצם, כולם היו צריכים להתעסק, איך עושים את העולם גן? גוי, על ידי 7 מצוות בני נוח, יהודי על ידי תרי"ג מצוות, עם שמחה, עם אהבת השם, עם פנימיות, בזה היו צריכים להתעסק, זה ככה העולם נברא. אז אנחנו צריכים להילחם עם כל מה ששומעים ברחוב, כל מה ששומעים בכלים השונים ומשונים, שמוכרים הרבה קש בדיבורים גבוהים, בדיבורים מחובסים של עברית רעותה, עם כל מיני מילים שלא שמענו אף פעם.
וככה עושים ככה סלט ממילים גבוהות, וככה מבלבלים את כולם. וזה המלחמה. המלחמה מתחילה דרך אגב. היום איזה בחור ניגש אליי, היום, אתמול, לפני שבת, דיברתי איתו על משהו, אז הוא ענה לי באיזה מילה שלאחרונה אני שומע שכמה אומרים את המילה הזאת. אני יכול להגיד את המילה, לא משנה. אומר, yes, yes. כזה, אמרתי לו, למה אתה אומר כזה מילה? מה, איפה שמעת את זה? מהרבה באיזה התוועדות? את המילה הזאת? אמר לי, לא. אמרתי לו, אז למה אתה אומר ככה? למה אתה, למה? שמע, הרבה דיבר באנגלית ובניגון שאמרת את המילה? אומר לו, אבל זה לאחרונה משתמשים בזה, כך הוא מסביר, לאחרונה משתמשים בזה. אמרתי לו, מי זה משתמשים בזה? הוא אומר לי, חסידים משתמשים בזה. חסידים, אמרתי לו, מי? רב מנדל פוטרפס, רב שלום חיים קסלמן, מי? רב שלום מקונין, רב מולה זימוב, מי מהשלוחים שמעת שמשתמש במילים? הוא אומר לי, לא, זה מילה שחסידים גיירו אותה כדי לקרב אנשים. אמרתי לו, וואו. וואו, וואו, חסידים גיירו, אמרתי לו, חסידים גיירו, כל אחד יכול לגייר? מה זה, כל אחד יכול לגייר דברים? כנראה עכשיו, כן. כל אחד יכול לגייר? מה פה יש לגייר דברים? מה, דיברתי איתו בעריכות, ונקודת הדברים, שאנשים קולטים מהעולם מושגים, סגנונות, מילים, ששומעים את זה בכל מיני מחוזות, שלא למדו שם, לא ניגלה ולא חסידס, ולא נטלו ידיים לניגל וסר, והם מתחילים עם כל מיני מילים ומשמעויות, וזה כביכול מטפטף, ואחר כך חוזרים על זה, וזה נהפך להיות גיור של מילה כביכול לצורך התקרבות כאלה קדושה. זה הכל, צריך להילחם נגד זה, נגד האלם והאסתר של העולם, שבמקום שאתה תשפיע על העולם, ותחליט שבעולם ידברו ייחוד אלוהי, אז אתה רוצה לא ייחוד את התואר, אתה רוצה את התואר ממש, את התחתונים ממש. לקחת את השפה של התחתונים, ואתה תלמד מהם את השפה. זה המלחמה. זה המלחמה. הרב אומר, המלחמה שהעולם משדר כל הזמן, יש לו שפה משלו, סגנון משלו, אלה חשיבה משלו. אתה לא קשור לזה, לגמרי לא. כל מה שעושים בעולם תעשה הפוך. לפעמים צריכים להתחשב עם דברים מסוימים כדי לחדור באיזה מקום. לפעמים, לעתים, ומי שעושה זה צריך להיות טבול בשמן של חסידות, מהראש ועד הרגליים שלא רואים בן אדם. הוא, שאופה אומר פעם איזה משפט או איזה סיפור, נו, אז לצורך מצווה אולי יש לו אמר, לעתים רחוקות. אבל לכתחילה, זה המלחמה עם העולם. איזה מלחמה? המלחמה אם אתה נציג של האלם והאסתר, או שאתה נציג של צד הקדושה. זה המלחמה. וזה בוסי לגני. באתי לגני להחזיר את הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא ירגיש כאן בעולם בבית. מה פרוש הוא ירגיש כאן בעולם בבית? שמה שכתוב בליקוטי תורה, ומה שכתוב בתורה אור, ומה שכתוב בתניה, ומה שכתוב בליקוטי סיכס, ומה שכתוב בכל השיחות של הרבה, זה יהיה המטבע המהלכת, שזה ידברו ברשות סורבים. זה הצלחת עם בוסי לגני. נו, זה יהיה מושלם בביאת המשיח, שכל העולם ידברו על הדברים האלו. אבל אנחנו עכשיו בתהליך. ממשיך הרב הרייץ כאן במים ואומר, שבשביל אותם אלו שנמצאים בדור האחרון, שהם צריכים לנצח את המלחמה, המלך מבזבז אוצרות. והאוצרות האלו הוא נותן לאנשי החיל, לפקידי החיל, כדי שנצחו את המלחמה. ועד כדי כך שהאוצר הזה שהוא לא ישתמש בזה אף פעם למלחמה. אבל עכשיו כי צריכים לסיים את המלחמה של להביא את השכינה כאן למטה, המלך מבזבז את האוצרות. שואל הרב במיימר, מה זה האוצר? מה זה האוצר? למעלה יש אוצרות שעד עכשיו לא בזבזו אותם. ועכשיו לדור האחרון מבזבזים את האוצרות. מה זה האוצר? כדי להבין מה זה האוצר, אז הרב מקדים ואומר, כתוב בתיקוני זוהר, שאור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ, ולמטה מטה עד אין תכלית. אחרי שאני אסביר לך את הזוהר הזה, תוכל להבין מה זה האוצר שנותנים לנו היום בסוף זמן הגלות לנצח את המלחמה. אז אנחנו עכשיו נלמד כאן במיימר. תודה. קודם נלמד מה זה אור אין סוף למעלה מעלה עד אין קץ, למטה מטה עד אין תכלית.
ואז שנבין את זה, נדע על איזה אוצר מדברים. אבל למה אומר בזבוז האוצרות? זה כמו ברוך אתה אדינו אלינו מלך העולם, שהכל ליהו בדברו. הרי זה כמו, זה נהנה וזה לא חסר. זה נהנה וזה לא חסר, הרב. מה פוש? אתה רואה שעד עכשיו, אתה רואה שעד עכשיו המלך לא נתן את האוצרות. כן. הוא שומר את זה לעצמו. אז אין פה... בזבוז אתה אומר, זהו, לא יהיה אחר כך יותר. פה דווקא, עד רבה, יהיה שפע בלי גבול ורק תשתף. והנפש לא תגמר, אתה יכול לשתות עוד ועוד ועוד ועוד, לא נגמר, רק תיקח. לא מתבזבז, לא נגמר, בזבוז זה כאילו נגמר. כאילו, תהנו מהאוצרות, מגלים את האוצרות אולי. בזבוז נראה כאילו נגמר. אוקיי. כסף כאילו נגמר. אוקיי. הלשון של אופן של... כן, אבל הלשון מדויקת. נכון. עוד מעט נבין את זה. נבין את זה. מה הפירוש בזבוז למעלה? מה כאן הבזבוז למעלה? זה נהנה, זה לא חסר. מה חסר לו? הוא רוצה לתת. פותחים את עשר הגנזים. כשאתה נותן למישהו משהו ופלוני לא יודע להשתמש בזה כראוי, אז למרות שלך יש אוצרות אינסופיים, היה כאן בזבוז. כמו עם המשל של וזה בזבוז. זה בזבוז. תשאל חסר משהו? לא חסר. אבל אם האנשים לא קולטים את מה שנותנים להם, או לא קוראים את המפה נכון, ולא מקבלים את הדברים בצורה נכונה, אז זה בזבוז, דברים הולכים לה. אם בן המלך בולע טיפה מזה, בן המלך החולה בולע טיפה, עדיין המון נשפח החוצה, לא המון, 99 נשפח החוצה. יש פה בזבוז שמבזבזים, נכון, שאתה צודק, של בן המלך הכל שווה וכו' וכו', נכון, אבל עדיין יש פה בזבוז. בזבוז הפירוש שהשקעת בדבר שלא היה בזה הערכה ולא הניף תוצאות. או שלא העריכו נכון את הבזבוז, את המשאבים, או שלא הפקת מזה את התועלת הנכונה. השקעת, זאת אומרת, אני משקיע ויש לי הערכת מצב כמה רווחים יהיו. אם אני רואה שאני משקיע ואני רואה שאנשים לא משתמשים בזה כראוי, אז זה גורם לי הרגשה שבזבזתי פה משהו. כשאתה מדבר עם מישהו ואתה מבזבז אנרגיה, ומדבר ומדבר, ואתה רואה שפלוני בכלל לא קולט על מה מדובר ו... אז אתה מרגיש שבזבזת העניין, בזבזת העניין, וזה כזה כואב מאוד, זה כואב. כמו חומש, אתה מבזבז. כן? הרב אומר שאם יש לו עניין כדי לתקן את נפשו, זה לא נקרא בזבוז. אנחנו רואים שברגע שהדברים מגיעים לידי פעולה, זה לא נקרא בזבוז. כן? כן. אוקיי. מה מנוגע לשלוש שיפות התנועות? לא, זה צריך להיות... כל התחנה? אתה יכול שלוש קליפות תטמות, אם אתה רואה איזה חמור ואתה רוצה לרכוב עליו, לנסוע לירושלים, אתה יכול לנסוע עליו. חמור הוא ג' קליפות תטמות, שאתה רוכב עליו והוא מקרב אותך לבית המקדש, אז ביררת משהו מהחמור. צריך, בשביל זה גם כן יכול להתאחרים. כן, כן, אבל יש אפשרות לברר את ג' קליפות תטמות באופן מסוים. אתה משתמש עם חברה של גויים, עוזרת ליהודי באיזה עניין, בקדושה, אז הוצאת איזה ניצוץ של ג' קליפות התנועות, אבל צריך לברר. זה, העולם היום מאוד מאוד מבולבל, וגם בתוך תחום הקדושה, הכל מבולבל כזה, וצריכים טוב הבחנה, צריכים הבחנה עדינה ומדויקת לא להתבלבל, כי במכבסת של המילים אפשר הכל לסדר. ליאור מבזבז את האוצרות, אבל זה לא בזבוז, מכיוון שזה השקעה. אנחנו מעלים את האוצרות, אנחנו לא חושבים את האוצרות. אף אחד לא, כולם ניצוצות. נדב רק עם ניצוצות מתעסק, הוא מעולם לא אכל, עוד לא אכל, בחיים שלו עוד לא אכל. רק אני לא מרגיש טעם, איבד את הטעם. מי שפה בשולחן לא יודע בכלל מזה. כשמשתמשים באוצרות כדי לנצח, אתה לא יכול... זה לא בזבוז, ודאי. נכון? בדיוק, אז אתה צריך להשתמש בהם ובאמת לנצח, להשתמש בזה כראוי, שזה באמת יביא לידי ניצחון. צריך לדעת איך עושים את זה. צריך להשקיע נכון. צריך להשקיע נכון. סדום. צריך לזכור דבר אחד, שאם אין בחוכמה או חסר בחוכמה, אפילו אם לא חסר בחוכמה, כל פעם שמתווסף בעניין של חוכמה אמיתית, זה עוזר לך יותר לברר ולברר באופן נכון. אבל אם אדם לא עסוק בחוכמת התורה, ולא שקוע בזה, הוא בכלל לא מבין שיש מה לברר. מצידו הכל מותר, הכל אסור, הוא מצידו הכל בסדר, הוא בכלל צריך חיישנים עדינים כדי לעבוד עם מלקחיים.
אבל אדם שמעולם לא אחז מלקחיים, בכלל לא מבין שיש פה איזה בעיה. הוא אומר, תיקח מפה, תיקח משם, הכל מותר, הכל לא מותר. צריך קודם שיהיה הבחנה, הבחנה של דקות, להרגיש מה זה עניין דק, מה זה עניין הדין, איפה צריך לגעת, איפה לא צריך לגעת. זו עבודה מאוד, מאוד, מאוד לא פשוטה. זה כן, זה לא. אתה רואה שגם בהלכה יש דינים שהם ככה וככה ומקרים. בטח אם מדובר בעבודה האישית של כל אחד מאיתנו. זה לא פשוט. מה שאסור, אסור. אבל בדברים שזה קליפת נוגה, צריך עבודה מאוד מדויקת. בוא נראה קצת בפנים את הפרק של, המאמר של השנה הוא לא מאמר קל. הוא מאמר ככה עמוק. יש פה הרבה מה להסביר. השם יעזור, נתחיל. מה שנבין, נבין. מה שלא נבין, הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יאיר את עינינו בקרוב. הביאני אל בית היין. הנשמה מבינה. כן. באתי לגני, אחותי קלה. ובהר בא להילולה, על יסוד, מאמר המדרש, לגני לגנוני, למקום שהיה עיקרי בתחילה. בעיקר שכינה בתחתונים הייתה. אלא שעל ידי החטאים סילקו את השכינה מלמטה למעלה. אחר כך עמדו שבעה צדיקים והמשיכו את השכינה מלמעלה למטה. עד משה רבינו, רואה נאמן של כל ישראל, שהוא השביעי, כל השביעים חביבים, שהמשיך את השכינה מרקיע א' לארץ. שזאת תכלית העניין שיהיה דירה לו יתברך בתחתונים. אך כדי שעניין זה יהיה בקביעות, הנה מיד לאחר המשכת השכינה, מרקיע א' לארץ ומתן תורה, נאמר הציווי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. נכון שבמתן תורה השם ירד, אבל צריך אחר כך שיהיה מקום קבוע. אז הקדוש ברוך הוא אמר, תבנו לי משכן כדי שיהיה מקום קבוע. יש זמנים גבוהים, צריך לעשות משהו מקובע, שבונים מקום, שמייסדים דבר. דבניין המשכן, דמקדש יקרה משכן, ומשכן יקרה מקדש, נאמר, ועשית את הקרישים למשכן, עצי שיטים עומדים. מה הקשר בין העבודה להביא את השם לעולם באמצעות הקרישים? פער בארוכה, שאותיות קרש מורים על אופן העבודה. תכלית העבודה הוא שיהיו עצי שיטים שטוד הקדושה. שזוהי העבודה של למעלה מטעם ודעת, שעל ידי זה מתקנים את השיטים שטוד לעומת זה. כמי מרזל, אין אדם חוטא אלא אם כן נכנס ברוח שטוד. ועל ידי זה נשלמה הכוונה להיות לו דירה לו יתברך בתחתונים. עושים את העבודה לקחת את הקרש שקר של העולם, קרש אותיות שקר. שקר זה דברים שאין בהם קיום נצחי, דברים שקשורים עם החלק החומרי של העולם, להפוך את זה לקרש. מה זה עצי שיטים? יש שטות לעומת זה. כל פעם שאדם עושה שטות, נכנס לו איזה רוח שטות. עשה עבירה. רוח שטות הוא שוכח על זה שהוא חלק אלוקה ממעל ממש. מה זה התיקון שטות הקדושה? מה זה שטות הקדושה? עבודה של למעלה מטעם ודעת. מה הכוונה עבודה של למעלה מטעם ודעת? שמה שהוא עושה בקדושה, הוא לא נכנס לשקלא וטריא. ככה צריך לעשות, אז כך צריך לעשות. צריך להתפלל במניין, אז למרות שיש היתר היום, כי אני קצת עייף וכו' וכו', לא מוותר על מניין. אבל אתה לא יודע שאתה קצת עייף היום וקצת זה, לא. למעלה מטעם ודעת, לא. אני הולך למניין. שיעור, קצת עייף, קצת פה, למעלה מטעם ודעת. אני הולך. העקביות, שאדם עושה את הדברים בעקביות, ולא נכנס למסע ומתן עם היצר הרע, כולל מסע ומתן של היתרים שבאים מצד הנפש, מצד השולחן ערוך, לפעמים יש היתרים, אבל אומרת, לא, אני לא רוצה את היתרים, אני רוצה לעשות את הדבר. דוגמה לדבר זה החשמונאים, שעכשיו חגגנו את החג שלהם. זה שהם התעקשו על שמן טהור, זה לא על פי השולחן ערוך, זה על פי שטות הקדושה. אם לא היו מוצאים שמן טהור, היו חייבים להדליק בשמן טמא. אבל הם התעקשו, לא, לא יכול להיות שננצח את היוונים, והשם לא יזמן בידינו שמן טהור. הוא לא, יהיה שמן טהור, יהיה. אם היה להם ברור שזה יהיה, אז הקדוש ברוך הוא הראה נס, ולמרות שזה פלא, פח אחד שלא ראו, כן. כי אצלם היה ברור שלא יחנכו את המנורה עם שמן טמא. זה עמידה, מצד הנשמה, העיר להם, שלא יכול להיות שיהיה עכשיו. זה שטות הקדושה. אין מה לעשות. צריך לעשות עם שמן טמא, חייבים. זה הדין, נכון. אבל העיר להם בנשמה, נקודה פנימית של למעלה מטעם ודת. הרי ברייץ, ברוסיה, הרבה מקרים שראינו שהוא נלחם על היידישקייט, לא לפי השולחן ערוך. לפי השולחן ערוך היה
הסיפור הידוע שהוא לא עלה לרכבת ביום חמישי, מחשש שמה הרכבת עוד טיסה בשבת, למרות שהוא היה בסכנת חיים. ועל פי דין ברור שהיה לו מותר לנסוע ברכבת הזו. ברור שהיה לו מותר לכתחילה. כלומר, אם יש ספק, אולי תתכנה בשבת, אולי יהיה איזה מסיעה בשבת, מה, זה, אני לא נוסע בשבת. אי זה מותר וכרגע זה פיקוח נפש, אבל העיר אצלו בנשמה שזה לא יכול להיות. אז זה דרגה של שטות הקדושה, שאדם אומר, נכון שיש אתרים, אבל אני לא לוקח את זה כי מעיר אצלו משהו בנשמה. אז זה העבודה של עם ישראל, לעשות לקדוש ברוך הוא דירה להתברך. מי עושה את זה? העבודה הזו נעשית על ידי בני ישראל, כמבואר בכמה מקומות, שדווקא על ידי בני ישראל פועלים התורה מצוות את פעולתם. לכן נקראים בני ישראל גם בשם צבאות תווה, היא מלשון צבא, שיש בו גימל פירושים. צבא מלשון אנשי חי, שישראל הם אנשי חי לממלאים ומשלימים רצונו של מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. למה אנחנו נקראים צבא? אנחנו כל הזמן נמצאים חיילים לעשות את רצון השם, השם קורא לנו צבאות השם. פירוש שני, למה נקראים בשם צבא? מלשון זמן מוגבל, כמו שכתוב באיוב, הלא צבא לאנוש עלי ארץ, שעניין זה מורה על אופן העבודה, שקיום התורה ומצוות הוא באופן של התלבשות בהגבלת הזמן ומקום למטה. תורה ומצוות ניתנו בזמן, כל דבר יש לו זמן. אתה רוצה לאכול מצות? פסח. אתה רוצה להניח תפילין יום ולא לילה? קריאת שמע, יש זמן. הצבא עובד את השם לפי זמנים. כל דבר יש את הזמן שלו, זמן, מקום. תורה ומצוות ניתנו בזמן ומקום ובהגבלות של זמן ומקום. אי אפשר לחרוג מהזמנים. יש זמן לכל דבר. פירוש שלישי בצבא, לשון, צביון ויופי. שעניין היופי בא על ידי התקללות של כמה גוונים. זהו שעבודת בני ישראל נעשית על ידי התקללותם יחד. אדם אומר, אני חייל, השני לא חייל. למה השם שם אותו? אין כפל. ברור שהוא עושה דברים שאני לא יודע לעשות. וכולנו ביחד משלימים. צבא מלשון צביון. אשר חיים באופן של חיים, ועושים את הדברים בזמן, וכל אחד משלים את חברו, אז נעשה צבאות השם, ועל ידי זה נשלם העניין ועשו לי מקדש, ושכנתי בתוכם בכל פרטי העבודה, כפי שנעשה מצד בני ישראל למטה. קטע שני. הנה, לאחרי שבא להילולה, מסיים וחותם את בית המאמרים הראשונים בעניין הנעל, הפרק י' ב' זה כבר במאמר השלישי, ה-20 פרקים הם 3-4 מאמרים, אנחנו הולכים במאמר השלישי של פורים, י' שבט, י' ג' שבט, פורים ב' ניסן, 5-5 פרקים. מוסיף בהמשך לבאר את הכוחות שנותנים מלמעלה כדי להשלים, למלא ולהשלים עבודה זו. הוא מקדים לזה הקדמה כללית בסעיף י' א', הוא מבאר שעניין הצבא קשור עם מלחמה. יש מלחמה, אין מה לעשות. איזה מלחמה? כפי שמצינו במדרש בנוגע לשם צבאות למעלה, שנעשה על ידי עבודת צבא, שיהודים עובדים את השם באופן של קבלת עול בזמן, ובאחדות ישראל, הם גורמים שהקדוש ברוך הוא יתלבש בשם צבאות השם. כשאני נלחם ברשעים, אני נקרא צבאות. כשהשם נלחם ברשעים, אז הוא נקרא בשם צבאות. מבין השבע שמות של השם שאינם נמחקים, אחד מהשמות זה צבאות. והיינו, תראו, כאן פה יש הגדרה מאוד מאוד ברורה. והיינו שכללות עבודת בני ישראל בהנהגתם בעולם, דורגן דיוולט. עבודת עם ישראל לעבור את העולם נכון, על פי התורה ומצוות, ולפעול שהעולם מתנהג על פי התורה ומצוות באופן של מלחמה. זה העבודה, זה המלחמה. אני צריך לדאוג שהעולם מתנהג על פי תורה ומצוות. העולם זה מתחיל מהמחשבה, דיבור ומעשה שלי. העולם מתחיל מהבית שלי, מהשכונה שלי, מהבית כנסת שלי, מהסביבה וכל העולם. זה העבודה שלי. אני צריך לדאוג שהעולם יתנהג על פי תורה ומצוות. זו המלחמה. כמאמר נעמה פומחר ולאכול, שאדם ניגש לאכול, שאדם ניגש לענייני הפרנסה שנקראים לחם, יצא אדם לפועלו, אומר הזוהר, הוא לוקח חרב, הוא צריך להילחם. הוא יכול ליפול בעולם, הוא יכול ליפול בלחם, ויכול לרומם את הלחם. אז כל הזמן אדם צריך להיות באיקון, לראות שהוא עושה את העבודה נכון. מבאר שמלחמה יש בית עניינים. א', לשלול שלל ולבוז בז. והב',
עיקר עניין המלחמה, שהוא בשביל הניצחון שיהיה כרצון המלך. יש שני סוגי מלחמה. יש מלחמה שיוצאים למלחמה להביא שלל. כלומר, אני בכלל לא רוצה לנצח. אני עושה גיחה לשטח האויב, לוקח משם האוצרות, לוקח משם הנשק, אני רוצה לשלול שלל. ויש מלחמה שהיא המלחמה האמיתית, אני לא הולך לגיחות. אני פשוט רוצה לנצח, שכולם יעידו בשטח האויב שאני המלך. ועל זה אני רוצה לנצח ולהביס אותם לגמרי, לא לקחת משהו זמני, אלא להיות שם בעל הבית עד הסוף. והנה, לשלול שלל ולבוז בז, עניין של טעם ודעת, זה משהו שכלי. במילא יש בזה חשבון כמה כוחות צריך להשקיע במלחמה, שיהיה בערך השלל והביזה שרוצים להשיג על ידה. אתה יודע שלאויב יש מיליון דולר. אתה לא תשקיע 10 מיליון כדי להביא את המיליון דולר. כי סך הכל הוא יש לו מיליון דולר. אז תשקיע 500,000, 100,000 דולר. כי אתה הולך על משהו של הוצאה והכנסה. אז אתה עושה חשבון, יש הערכת מצב. מה אתה רוצה, מה היעדים וכולי. שיוצאים למלחמה, מה היעד? אתה רוצה לקחת את החלק הזה, רוצה לגנוב פה, רוצה לכבוש חלק מסוים. בסדר. אתה לא רוצה שעדיין כולם ידעו שאתה המלך, אז אתה מתחילה עושה הערכת מצב. זה עבודה של פי טעם ודת. אנחנו כרגע נמצאים במלחמה לא של לשלול שלל. אנחנו נמצאים במלחמה שכולם ידעו שהעולם צריך להתנהל על פי רצון השם. אז זה מלחמה שצריך לתת הכל. מה שאין כמנוגע לעיקר עניין המלחמה, שהוא עניין הניצחון שיהיה כרצון המלך, כיוון שמדובר אודות רצון שקשור עם עצם המלך, הרי זה למעלה מכל החשבונות ולמעלה מטעם ודת. שלכן נדרשת גם העבודה מלמטה להיות באופן כזה. כמו שנתבהר לעיל שהעבודה צריכה להיות באופן של שטות דקדושה למעלה מטעם ודת. מכיוון שכאן מדובר שיהיה הכל כרצון המלך, וזה המלך רוצה שידעו את המלכות שלו בכל העולם, לא שייך פה חשבון. אז גם אתה צריך להתנהג בכזה אופן. שאתה רוצה שכולם ידעו מהמלך, שכולם ידעו מהקדוש ברוך הוא, שכולם ידעו מגילוי אלוקות. אז גם מצדך נדרשת העבודה שלמעלה מטעם ודעת. כלומר, לא להיכנס להיתרים, לחשבונות ולהסברים, אלא אם זה נדרש לעשות מה שהשולחן ערוך אומר. כלומר, שטות הקדושה זה לא מה לעשות. זה האופן איך לעשות את הדברים. האופן איך לעשות את הדברים צריך להיות בשטות הקדושה. זה ככה ולא אחרת. זה חייב להיות ככה. אני לא אבטר על מצווה, לא אבטר על הלכה בשולחן ערוך. אבל, אין לי אבל. פה זה צריך להיות כמו שהמלך רוצה ועד הסוף. זה חייב להיות. אז עבודה פנימית עם האדם, הוא אומר, אני חייב שזה יסתדר, אני לא יכול לוותר על זה. אז מאיר אצלו משהו חזק בפנים, בעבודה הפנימית עם עצמו. דבר ראשון עם עצמו, המלחמה עם עצמו, שהעולם שלו יהיה כמו שצריך. ובשביל זה, בשביל האופן העבודה, אופן המלחמה השני, שיהיה כרצון המלך, פותחים ומבזבזים את האוצרות היקרים, שהיו תמונים מכמה דורות, ומוסרים אותם לפקידי החיל בשביל אנשי החיל. כדי שעל ידי העזר דבזבוז האוצרות, ינצחו את המלחמה ויושלם רצון המלך. כשזה הקדוש ברוך אומר עכשיו, שצריך שיהיה הכל כפי הרצון, אני מבזבז את הכל. וזוהי כללות ההקדמה להמשך מכאן ולהבא, שבא לבאר את הכוחות שנותנים מלמעלה. הוא מבאר בכללות שהם אוצרות סתומים, והכוונה היא דווקא לפתוח אותם. נותנים לנו אוצרות סתומים, דברים שלא ראו אותם אף אחד. אוצרות סתומים, כמו העולמות הסתומים, שעין לא ראתה, את האוצרות האלו נותנים לנו, שנפתח אותם. והנתינה היא, ואחר כך לתת אותם לא מקבלים, והנתינה תהיה באופן דו, צריכה טוב לנו תפתח, היינו שהמקבל ירגיש שזה טוב שלו, ביחד עם היותו נמשך מהאוצרות הסתומים שמלמעלה. בדרך כלל, כשנותנים לאדם איזה אוצר סתום מלמעלה, אז הוא סתום לא כי הוא נמצא במקום סגור, הוא סתום כי הוא למעלה מתפיסה אנושית. שאומרים שיש עולמות סתומים, סתימה דכל סתימין, הכוונה לומר זה עולמות שהם לא שייכים לגדר אנושי, לא שייך שאדם יבין מה שקורה שם, זה למעלה מתפיסה אנושית. זה סתום גם לגבי העולמות הסתומים. זה סתום לא באופן טכני, זה סתום כי במהות זה אוצרות שלא שייכים לבוא לידי גילוי. אלמין סתימין זה לא עולמות מחוסים, עולמות שהם בעצם סתומים.
את האוצרות האלו שהם בעצם סתומים, מבזבזים לנו, ורוצים שנרגיש את הטוב שבזה. אוצרך הטוב לנו תפתח, שתרגיש שהאוצר הזה הוא בשבילך. אז צריכים להבין מה זה האוצר הזה, שנותנים לנו, איפה האוצרות נמצאים. בפשטות, כל תורת החסידות, וכל העיצות, וכל הדרכות, וכל הסיפורים, וכל ההרועות, וכל גילוי אלוקות, זה אוצרות נפלאים. כל מה שאנחנו קיבלנו מהאדמו"רים, מהרבים, ושקיבלנו מהרבי, זה הכל אוצרות עצומים שקיבלנו ומקבלים. זה הכל אוצרות עצומים שאיתם רק משתמשים בכוחות הללו, אז אפשר לכבוש את כל העולם באופן נכון. אם אדם משתמש בזה וחי עם זה, ודוגמה, ומלמד עוד מישהו את מה שהוא למד, ועוד אחד מלמד, אז יותר לעצמנו שכילם כל העולם היה מכיר שיחה, שתיים, שלוש מהרב, והיו מסבירים להם זה בצורה ככה יפה ומבוערת. אז ברור שאנשים היו משתנים. אז זה אוצרות שצריכים לתת אותם, בזבזו לנו אוצרות גבוהים כדי שנוכל לתת. זה בפשטות, אבל נראה בהמשך המאמר מה הכוונה אוצרות. בואו נראה עוד סעיף אחד. פרק ב'. המשיך לבאר. סעיף י' ב', שייך לשנת ההילולה י' ב', פרטי הדברים בעניין האוצר דלמעלה. ואחרי ההקדמה הכללית אודות הכוחות שנותנים מלמעלה, והנה להבין עניין האוצר למעלה. תחילת סעיף י' ב' של המיימר, מה זה האוצר למעלה? בעניין בזה, מה הוא שואל? לכאורה אינו מובן. איך שייך עניין האוצר למעלה? שהוא בדוגמת האוצר שהמלך אינו רוצה לפותחו, ולהשתמש בעבור צרכיו כיוון שחס עליו? להיותו כולל גם כל מה שנעשה ונקבץ מדורות שלפני זה. והוא יקר יותר מכל צורכי המלך. עד כאן הלשון במשל. אוצרות שהמלך לא רוצה לפתוח. בשבילו הוא לא רוצה לפתוח את זה. זאת אומרת, הוא לעצמו בתוך הבית, בזמנים רגילים הוא לא משתמש בזה. זאת אומרת שהוא מבזבז כאן משהו שיותר יקר לו מצורכי המלך. שהמלך צריך משהו, הוא גם משתמש באוצרות שלו. אבל לא באוצרות הסתומים האלו. בדברים האלו לא משתמש. זאת אומרת שיש פה משהו יותר יקר מצורכי המלך? מה יכול להיות דבר שיותר יקר מצורכי המלך, שהמלך אומר לעצמי, אני לא משתמש בזה, למרות שיש לי צרכים. כאן אני משתמש בזה, כן. מה זה יכול להיות? ואינו מובן איך שייך לומר למעלה שישנו עניין שהוא בבחינת צורכי המלך, ואף על ביקם בשביל עניין זה לא נוגעים באוצרות, ונשארים סתומים וחתומים, אלא אם כן שישנו עניין של מלחמה, וצריך לפעול הניצחון להיות כרצון המלך. די לכאורה איך שייך למעלה שיהיה עניין נעלה יותר מצורכי המלך, שלכן אין משתמשים בו בשביל צורכי המלך. ולהידך, דווקא במלחמה אם מנגד, אזי פותחים את האוצרות הסתורים וחתומים של למעלה. מה שייך בכלל להגיד שיש כזה דבר שיותר יקר מצורכי המלך? מה שייך לומר? מה יכול להיות יותר יקר מצורכי המלך? ולהידך, שמתי שיש מישהו שמנגד, שהמנגד הרי הוא רחוק מהמלך בתכלית. אם היית אומר את האוצרות האלו נותנים לאוהב של המלך, היית יכול להגיד, האוהב של המלך במידה מסוימת, המלך רוצה להראות לו חיבה, שהוא נותן לו דבר שיותר יקר ממה שהוא צריך. זה גם פלא. אבל היית יכול עוד דרך שהוא להסתדר עם זה. יש מנגד. וכדי לנצח אותו, את האוצרות של למעלה מצורכי המלך, כי המלך לא משתמש בזה לצרכיו, פותחים את זה. מה זה האוצרות האלו? איך יכול להיות שיש דבר שהוא יותר יקר מצורכי המלך? והעיקר, שכדי לפעול את הניצחון שיהיה כרצון המלך, אז מבזבזים את האוצרות הסתומים והחתומים? על זה מבאר, שכדי להבין עניין האוצר למעלה, הוא על פי מאמר התיקוני זוהר, אור אין סוף למעלה עד אין קץ, ולמטה עד אין תכלית. אתה רוצה להבין מה זה האוצר? אז צריך להבין קודם מה הכוונה בדברי הזוהר, שאור אין סוף מצד אחד נמצא למעלה, מעלה עד אין קץ. אין גבול לאיפה שהוא נמצא למעלה. ולעידך הוא גם נמצא למטה, מטה עד אין תכלית, גם באופן של אין תכלית. אם נבין את המאמר של הזוהר הזה, אז נבין מה זה האוצר. חשבתי לעניות דעתי שאם נבין את המאמר של הזוהר, זה יהיה האוצר שקיבלנו. לא יודע אם זה מה שהרב מתכוון, אבל אם נבין את הדברי הזוהר, מה הכוונה אור אינסוף, למה אין לו, מה אין לו עד אין קץ, מה הכוונה בזה, פעמיים, אור אינסוף, אור אינסוף.
יש אינסוף ויש אור. למעלה, מעלה, פעמיים. עד אין קץ. ואור אינסוף למטה, מטה, פעמיים. זה הכל מדויק, זה תיקוני זוהר. זה רבי שמעון בר יוחאי, כל מילה מדויקת. להבין את זה, עכשיו יש כמה מאמרים שהולכים לבאר רק את הביאור של מאמר הזוהר, מה הכוונה אור אינסוף למעלה. זה אנחנו נראה עכשיו בעזרת השם בפרקים הבאים, נראה קודם מה הכוונה אור אינסוף. האם הכוונה שהאור הוא עצמו אינסוף? או הכוונה שהאור שייך לאינסוף, אבל הוא לא אינסוף? מה הכוונה אור אינסוף? הוא אינסוף, או הוא רק בבעלות של אינסוף? הוא אור של אינסוף. האינסוף הוא אינסוף, וזה אור של האינסוף. או שהאור עצמו הוא אינסוף. כאן הרב נכנס אחר בפרק ג' ד' לבאר את העניין הזה, קודם מה הכוונה אור אינסוף, כמו שנראה בעזרת השם, בשיעור הבא, בהמשך ה...